שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני כבוד בית הכנסת ובית המדרש. האם מותר להיכנס לבית הכנסת או לבית המדרש כשהוא עם נשק? או אקדח? או רובה? חייל למשל. האם מותר או אסור? אמרו אבותינו שאסור להיכנס עם סכין. אבותינו לא היה בזמנם נשקים. ומפה נלמד לגבי נשק. למה לא? התפילה מאריכה ימיו של אדם. והסכין מקצר ימיו, סכין מיועד לחלילה וחס, הרומח, החרב, הסכין, לקצר חיים, להרוג, לשחוט. טעם שני זה לא כבוד בית הכנסת, מקום של תפילה לא באים עם נשק. מה יעשה מישהו שהוא אין לו פולח בית הנשק, רוצה להתפלל? בבית הכנסת, כמה טעמים בפוסקים, רשאי להיכנס וישתדל לחסות אותו כמה שאפשר. אקדח בקלות אתה מחסה, רובה הוא גדול מאוד, לפעמים אין אפשרות. האדם מגיע בקיץ עם חולצה, אין לו מעיל, להגיד מעיל, לשים עליו מעיל. קיץ לא, ראוי לחסות אותו. בית המדרש, אף שקדושתו יותר חמורה מקדושת בית הכנסת, כידוע. עם כל זה, גם בזה יש נימוק בפוסקים, שעל פי הנימוק הזה, מותר להיכנס עם הנשק, כפי שהתנאים שאמרנו לגבי בית הכנסת, גם לגבי בית המדרש. ולא נוכל להאריך בנימוק הזה, שיש שוני גדול במהות הסכין לנשק. סכין הוא פעולה אחת גומר את הסיפור. נשק צריך לעשות עוד פעולה, אז הוא במהותו לא מקצר ימים. צריך כדורים. תגיד לי, אבל יש לו כדורים בחלק השני של החגורה. נכון, אבל צריך לעשות פעולה, לחבר את הכדורים, להכניס את המחסנית למקום באקדח, ואז לראות. אז זה עוד פעולה. בזה לא נאמר הדבר. ולכן, אם אין כדורים בנשק, בהפרדה, יהיה אפשר להקל וטוב לחסות בין בבית הכנסת, בין בבית המדרש. תודה רבה וכל טוב.